בבית ספר לפני 3 ימים, היום ביום שבת והתחלנו ביום רביעי, אז היינו כבר 3 ימים בבית ספר, ואז היה... אני הייתי קצת עצוב שהחופש נגמר, עם הדברים הכיפים שטיילנו והיינו בישראל ועשינו כל מיני דברים כיפים, אבל זה לא היה כזה נורא, אנחנו עוד לא התחלנו ללמוד ממש, רק עשינו את הורות זה. ביום שישי זה היה היום הכי כיף. אבל מה שמעצבן אותי זה שנופר, אז כאילו היא, אז היא בכיתה ג' הדיון מסיימת ביום שישי מוקדם, ואני בכיתה ה' ואני מסיים כרגיל. אז אמא אוסף אותה, כאילו, שאני בהפסקת אוכל, ואני רואה אותה הולכת, במה שאני צריך להישאר עוד שעתיים וחצי. אבל הנה, היא הבת של בן דוד של אמא, ואנחנו לא סיפרנו לכם, אבל הם בן דוד של אמא, אז הם עברו לכאן לפני שבוע, בגלל שהם עברו לגור כאן לשנה, לפני שבוע, והם גרים כאן ליד סן פרנסיסקו, בברקלי, אז זאת הבת שלהם. כן, זה, אז היה די כיף שבן דוד של אמא עבר לכאן. נכון שאני לא, אני לא ראיתי אותם כל כך הרבה פעמים בחיים שלי שגרנו בישראל, אבל עכשיו ראינו אותם כבר פעמיים מאז שהם הגיעו לכאן. הנופר אוהבת לשחק עם הבת הקטנה שלהם, ויש להם גם תינוק שהוא בן שנה. אז לאן נופר הלכה? נופר, מה את עושה שם? אני כאן פשוט בגלל שזה גזע ממש קול, ממש כיף, ואפילו טיפלתי עליו ואני עכשיו יושבת עליו. קול, נכון? אז כן, אולי תספרי להם קצת מה היה לך בבית ספר. בבית ספר זה היה ממש כיף. היום הראשון היה ממש כיף, היום השני היה אפילו יותר כיף, והיום השלישי היה הכי כיף. בגלל שהם עשינו שני דברים שהם כאילו הם לא עשינו חשבון, עשינו שני דברים שהם יצירות, והם גם סיימנו מוקדם. אנחנו, חלק מהדברים שעשינו בכיתה שלי היו שם, בפרק היו בסדר. וגם למורה שלי קוראים מיסיס יאנג, וזה מתחיל כי באנגלית אז יאנג זה צעיר, אז כאילו גברת צעיר. נכון, שלי קוראים לה מיסיס הונגרפורד. כן, אז בבית ספר אנחנו צריכים לראות הם כאילו כן, כל זמן אנחנו עם מסכות, חוץ מבהפסקת אוכל ש... אז אוכלים? פשוט אוכלים, אבל זה גם בחוץ. ולפני זה, אז אנחנו, אתם יודעים שהיינו בסן דייגו ובלוס אנג'לס, אז אחרי סן דייגו, היינו עוד כמה ימים בסן דייגו, ואז הלכנו ללוס אנג'לס לעוד פארק שקוראים לו יוניברסל, שזה היה ממש כיף שם. כן. ואנחנו מאוד אוהבים הרי פוטר, ויש שם, אם אתם רואים הרי פוטר, אתם תבינו על מה אני מדבר, יש שם דייגון אלי שלם, כאילו הם בנו את הבית ספר של הרי פוטר ואת הדייגון אלי איפה שהוא קנה את השרביט ואת זה, אז יש שם כל הדברים האלה. ואנחנו קנינו שרביט. כן, אפילו קנינו שרביט. אני קניתי את של המנהל. ואני קניתי של המייני. הרמיוני זאת הילדה מהרי פוטר, אם אתם לא מכירים הרי פוטר, אז כדאי לכם לראות כי זה סרט ממש ממש טוב. כן, אז יאללה ביי ופוג'ה!